כל שבעת המינים, מה שנשאר לנו זה הרימון. הרימון הוא מבטא אחדות, שכל הגרעינים הם דבוקים אחד לשני, והאחדות שיש ברימון זה האחדות שהיא החזקה ביותר. למה? כי אם תסתכלו ברימון תראו שכל הגרעינים ממש צמודים ודבוקים אחד לשני, ובאמת יש ברימון שני דברים מיוחדים. האחד זה האחדות של הגרעינים, שהם דבוקים אחד לשני יותר מכל הפירות האחרים, ומצד שני יש בו גם את הקליפות המרות שסובבות אותו, יש לו שני קליפות, יש את הקליפה שממש מכסה על הגרעינים עצמם, ויש את הקליפה יותר קשה שהיא מכסה את הפרי, זה קליפות שסובבות את כל הגרעינים כולם, ובאמת הרימון הוא כמו התאנה, שכל גרעין הוא נאכל לבדו. מה זה אומר? שכל אחד בעם ישראל הוא מיוחד בפני עצמו, כל אחד יש לו נשמה משלו, אבל עדיין כשאנחנו מצרפים את כולם, אנחנו לוקחים את הרימון, כל הגרעינים הם דבוקים אחד לשני, זה מבטא את החשיבות של האחדות גם בזמן שכל אחד עומד בפני עצמו, והאחדות הזאת זה הגנה חשובה יותר מכל הקליפות שיש, בבחינת חבור עצבים אפרים אנחנו, אפילו שיש נגד ישראל קליפות קשות ומרות, הם לא יכולים עלינו אם אנחנו נמצאים באחדות, ככה מראה לנו הרימון, זה הרימון שהוא בא לבטא את ערך האחדות שבתוך הפירוד, כל גרגיר הוא לבד, אבל מה שמחזק ומה שמאפיין את הרימון זה שכולם צמודים אחד לשני, ובשונה מהאחדות של המינים הקודמים שבה מתבטל את הצורה הפרטית ומתגלה האור הכללי, לדוגמה כמו בחיטה, כמו בסעורה, גרעין לעצמו אין לנו מה לעשות איתו, אלא אם כן אנחנו לוקחים את כולם ביחד ותוכנים אותם ועושים איתם, בשונה מאלה כשאנחנו לוקחים את הרימון, כל אחד יש לו מעלה בפני עצמו, אבל המעלה היותר גדולה זה שכולם מתחברים ביחד, ונבין שזה סוד פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון. אפילו הפושע הכי גדול בישראל הוא מלא מצוות כרימון. מלבד הפשט שיש באמת מצוות, יש הרבה מצוות בכל אחד מישראל גם אם הוא פושע, מכל מקום אפילו נמצא פושע שהוא לא עושה שום מצווה, אם יש אחדות כמו ברימון, אז נחשב שהוא מלא מצוות. כי האחדות היא מזכה את כולם במצווה שכל אחד עושה מדין ערבות. כי האחדות היא מועילה רק למצוות, היא לא מועילה לעבירות. האחדות היא לא מועילה לעבירות, כי קשר רשעים אנחנו לא סופרים אותם מהמניין. כמו שהגמרא כותבת בסנהדרין, לכן כשישראל באחדות, כל המצוות שעושה כל אחד, נחשבות כאילו הן של כולם, מבחינת עם ישראל ערבין זה לזה, מדין ערבות, וזה הרז, זה הסוד של מאמר חכמים, שאפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון, ודווקא כמו רימון, שהאחדות שרמוזה בו ממשיכה את השפע מכל אחד לכולם, וכל עם ישראל מתברכים. נמצא שגם בתאנה וגם ברימון, יש בעצם הדרכה לנשמות, לכל פרט ופרט איך לנהוג. מצד אחד צריך להכיר במעלה שלו, לדעת שמצד הנשמה שלו הוא שלם ממש, הוא עולם ומלוא, ולכן אין בו שום פגם וחיסרון, אבל מצד שני, צריך להיזהר שיהיה האור הזה בנשמה הפנימית, ולא שהוא ייבדל מעם ישראל בפועל. הוא חלק מהכלל. אחרת זה אסון, והרימון בא ללמד שצריך להתאחד. גם אם כל אחד בפני עצמו, צריך להתאחד, וככה אנחנו ננצח בעזרת השם כל רע וכל קליפה שיש בעולם. ולכן, בזמן אכילת הרימון, יתפלל האדם שיהיה מלא אהבה לישראל, והערכה לכל אחד ואחד מהם, ולא ישפוט אנשים לפי החיצוניות שלהם, אלא לפי הפנימיות שלהם. ויתפלל על עם ישראל שתתרבה האחדות בתוכנו, ובככה בעזרת השם ננצח את כל הקליפות שסובבים אותנו.